אני רואה את הבקתה, ביתית, מרוחקת, אולם רחב ובו שולחן עמוך עשוי קורות אבות, ואש חמה וממכרת מעכלת גזעים באח, השנה סמיך מטפס בערובה, ממנה אל השמיים האפורים הצלולים, והאוויר השקוף משתולל בין טיפות הגשם הניתחות אל גג הרעפים האדום העשוי בשיפוע חד מעל אדני החלונות החומים. ובחוץ מתרוצצת הים, רוקדת באושר לכבוד החורף שסוף סוף הגיע, מריצה את גליה לכבודו לאחר קיץ ארוך בו הזיע תחת השמש הקופחת, לרגע שוכחת את הכאב שבכל ספינותיה התרופות ועל אנשים שהיו בה ולא חזרו אליה עוד, ולרגע מתוך השמחה שוכחת שגם כעת מישהו מפליק בתוכה ממקום זר אחד אל משנהו, ואולי הפעם בכל זאת אל בית. זעקה יחידה באה מן הים וחודרת את קירות הבית, נימים נרדים, נים קיבוץ, ספינותיה התרופות בתוך השמחה. וכל הזמן הזה את מחזיקה את ידי, אני מביט בך, בפנייך, את מצולקת כמוני ושנינו יפים, ואת שואלת אותי מה היה, ואני אומר, אני רואה את השדה הירוק רטוב בתל הבוקר, נפתח אל עצי הפקן.